אני לב אלמן, אני נגן כלי הקשה, בגיל 8 התחלתי לנגן. בהתחלה ניגנתי במערכת תופים, עם הזמן עברתי לנגן עם הידיים, פחות עם המקלות. בערך לפני 10 שנים החלטנו לעשות פרויקט משותף, אני ואבא, לבנות את הכלי הזה, שהוא אחד הכלים האהובים עליי. אבא שלי בנימין אלמן, הוא מהנדס במקצוע שלו. יש לו ידע מאוד רחב גם בעבודה עם מתכות, עם עץ, עם חומרים שונים. כמישהו שמנגן על הכלי הזה, אני יודע מה הצרכים של המוזיקאי מבחינת משקל, מבחינת הצורה שלו, והכי חשוב כמובן מבחינת הסאונד. לא הוא ובטח לא אני, לא היינו יכולים להגיע לתוצאה הזאת לבד. זה שייך לקטגוריה שנקראת תופי מסגרת. בשפה עברית פשוטה נקראים תוף מרים. זה השם ההיסטורי שמופיע בתנ״ך. תוף מרים זה בעצם כל תוף מסגרת שיש לו מצילות. תופים מהסוג הזה היו שימושיים מאוד בפולחן דתי, לא רק ביהדות, גם בדתות כנעניות שהיו פה. התוף הזה יש לו ממברנה. בכלי הזה משתמשים באור של דגים מסוימים. האור זה אור של החתול ים, שזה נדיר ומיוחד. מבחינת המידות, החומרים והסאונד שמתקבל, ככה התוף היה נבנה לפני 100 שנה וגם 500 שנה. עשינו פה את התעלה הזאת, ואנחנו מדביקים את האור בתוך התעלה. מעליו יש את החוט הזה, וזה מאבטח את את האור במקום. מה שמאפיין אותו עוד זה שיש לו מצילות. בכל שורה יש 5 זוגות של מצילות, וצריך הכל יש 20 מצילות. כמה שאני לדפוק יותר על המצילה, יהיו יותר תדרים. כל הקשה מדגישה איזשהו תדר אחר. זה עץ שנקרא אימבויה, זה עץ שנקרא בשפה עממית האגוז האפריקאי. הסיבה שבחרנו את העצים האלה, קודם כל התכונות האקוסטיות של העץ, וחשוב מאוד שהעץ יהיה יפה. בתוף המסורתי, הכיוון נעשה על ידי חימום. כי החימום מעדה את הלחות שנמצאת בתוך האור, וכתוצאה מזה האור נמתח. בעבר, לכל נגן היה צורך ביותר מתוף אחד. בזמן שהוא מתופף, התוף השני נמצא על איזשהו מתקן חימום. אחרי שאנחנו מנגנים איזשהו פרק זמן על התוף, הוא שוב סופח את הלחות מהאוויר. בינתיים התוף השני התייבש ואנחנו מחליפים. בעקבות ההתפתחות הטכנולוגית נעשו כמה שינויים למבנה המסורתי. קודם כל ההבדל העיקרי הוא שיש פה שימוש בחומר פלסטי. החומר הזה לא מושפע מהלחות. ברגע שאני כיוונתי את זה בצורה מסוימת וזה מתוח ברמה מסוימת, זה הולך להישאר ככה במשך חודשים, אם לא שנים. זה כלי שאנחנו קוראים לנו מחזיקים, חלק גדול מהזמן עם יד אחת. היינו רוצים שהמשקל יהיה כמה שיותר נמוך, אבל מבחינה אקוסטית, אנחנו צריכים שהכלי יהיה כמה שיותר כבד, ואז הוא ישמע יותר טוב. הפשרה זה בערך 700 גרם. בין 700 ל-800, למרות שזה נשמע מה זה 20 גרם, זה חתיכת נייר, נכון? אבל אם אנחנו מחזיקים 20 גרם יותר במשך חצי שעה, אנחנו בהחלט נרגיש את זה. זה כלי שהוא מאוד מאוד מגוון, יש לו המון המון אפשרויות מהגבול התחתון של עד כמה שקט אפשר, עד כמה חזק אפשר לנגן על הכלי. זה עושה את הכלי הזה למתאים בעצם לכל סיטואציה מוזיקלית. וזה יתרון שלו, ומה שמייחד אותו על פני כלי הקשה האחרים.